לפני כחצי שנה חשפנו במערכת חדשות 20 שיש מספר ארגוני שמאל קיצוני הממומנים על ידי הקרן החדשה, הפועלים במסגרת תוכניות חינוך חיצוניות בתוך בתי הספר. האם ידעת על כך והאם אתה מתכוון לפעול בכדי להוציא אותם? מבחינתי המסר שצריך להיות מועבר לכל ילד במדינת ישראל הוא המסר הציוני. הציונות היא שאפשרה את הקמתה של מדינת ישראל, והתנועה הציונית על כל רבדיה, ימין ושמאל, חילונים ודתיים, היא זו שגורמת לכך שמדינת ישראל היא מדינה בטוחה ומדינה משגשגת. זה לא אומר שלאחרים אין זכויות, לכולם יש זכויות שוות, אבל צריך להדיר ולספר את האמת על חלקו של המפעל הציוני, גם בהקמת המדינה וגם בביסוס כוחה.